שהוא חושב שהוא יוכל להטיל סנקציות על יחידה בצה"ל, אני אלחם בזה בכל כוחותיי. Benjamin Netanyahu has said he will fight against any efforts to impose sanctions on Israeli military units amid reports that an IDF battalion is facing US sanctions over its treatment of Palestinians in the occupied West Bank. According to reports in the Israeli media, US State Department officials have confirmed they are preparing to impose sanctions on IDF's Netza Yehuda battalion, which has been accused of serious human rights violations against Palestinians. The Israeli newspaper Haaretz reported on April 21 that US was also considering similar moves against other police and military units. This highly significant move, which would be the first time the US government has targeted an IDF unit, comes as the Congress voted for $26 billion in new emergency aid to Israel. If anyone thinks they can impose sanctions on a unit of the IDF, I'll fight it with all my strength, the Israeli Prime Minister said in a statement. מה נשתנה הלילה הזה, אזרחי ישראל? שבלילה הזה, 133 אחינו ואחיותינו היקרים אינם מסובים לשולחן הסדר. הם עדיין כלואים בתופת של החמאס. כבר שחררנו 124 מחטופינו, ואנחנו מחויבים להשיב את כולם הביתה. את החיים ואת החללים כאחד. ומה לא נשתנה בלילה הזה? שבכל דור ודור קמים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. גם הפעם נגבר על מבקשי נפשנו, בזכות האמונה של עמנו, התעוזה של לוחמנו, והאחדות בתוכנו. בליל הסדר הזה ניצבים לנגד עינינו חטופינו בשבי החמאס. הסבל שלהם, הסבל של משפחותיהם, קורע את ליבנו, ורק מחזק את נחישותנו להשיבם. איננו מרפים ולו לרגע, מן המשימה הקדושה להחזיר אותם הביתה. לצערי, עד עכשיו, כל ההצעות לשחרור חטופינו נדחו על הסף על ידי החמאס. ולכן אמר בצדק מזכיר המדינה האמריקני, החמאס סירב לכל ההצעות שהוגשו לו. לדבריו, הדבר היחיד שמונע עסקה לשחרור החטופים הוא החמאס. במקום לסגת מעמדותיו הקיצוניות, החמאס בונה על פילוג בתוכנו. הוא שואב עידוד מהלחצים שמופנים כלפי ממשלת ישראל. וכתוצאה מכך, הוא רק מקשיח את תנאיו לשחרור חטופינו. הוא מכביד את ליבו, הוא מסרב לשלח את בני עמנו. ולכן, ננחית עליו מכות נוספות וכואבות, וזה יקרה בקרוב. בימים הקרובים נגביר את הלחץ הצבאי והמדיני על חמאס, כי זאת הדרך היחידה לשחרר את חטופינו ולהשיג את ניצחוננו. אזרחי ישראל, ערב חג הפסח, שבו עם ישראל יצא מעבדות לחירות, נזכור את חללינו הגיבורים ואת לוחמינו הפצועים, שבזכות הקרבתם אנו בני חורין. מדינת ישראל חזקה, צבא ההגנה לישראל חזק, הן בהגנה והן בהתקפה. אויבינו לא יוכלו לנו, אנחנו נוכל להם. אני מצדיע ללוחמינו הגיבורים שנלחמים בכל החזיתות, ביבשה, בים ובאוויר. אני מחבק את אחיי ואחיותיי למשפחת השכול, שאיבדו את היקר מכל. אחי יוני זיכרונו לברכה, שנפל בקרב למען השבת חטופים, כתב את האמת ההיסטורית הפשוטה. צה"ל, הוא אמר, הוא הגורם היחיד העומד בפרץ ומונע את שחיטת עמנו כבימים עברו. אני אגן בחירוף נפש על צה"ל, על הצבא שלנו ועל הלוחמים שלנו. אם מישהו חושב שהוא יוכל להטיל סנקציות על יחידה בצה"ל, אני אלחם בזה בכל כוחותיי. כפי שהחיילים שלנו מאוחדים להגן עלינו בשדה הקרב, אנחנו מאוחדים להגן עליהם בשדה המדיני. יחד נלחם, ובעזרת השם, יחד ננצח. חג פסח כשר לכל עם ישראל.